היום יום חמישי בשבת י"ח מנחם אב תשפ"ד, ה-22/8/2024, כותרות החדשות. ראש אמ"ן הפורש, האחריות על כישלון אגף המודיעין מוטלת עליי. הירש, תישאר חזק, הנאום המרגש של אורי החטוף. רופא מתמחה בסורוקה נעצר על ידי השבק, נשבע אמונים לדאש. סיוע לטראמפ, המועמד העצמאי עשוי לחבור אליו. האלוף שלומי בינדר, ראש חטיבת המבצעים, נכנס אתמול לתפקידו כראש אמ"ן, והוא מחליף בתפקיד את האלוף אהרון חליבה שהתפטר לפני 4 חודשים. בדברים שנסע אמר חליבה, את השבעה באוקטובר אני נוסע על מצפוני ואסע אותו עד יומי האחרון. אותה שבת לא עמדנו במשימה החשובה ביותר עליה אנו אמונים. מתן התראה למלחמה. האחריות העצומה לכישלון אמ"ן מוטלת עליי. ראש אמ"ן הנכנס שלומי בינדר אמר בטקס כי הוא מקבל הערב את הפיקוד על האגף בחרדת קודש. הכישלון הצורב שהמלחמה החלה בעקבותיו והמחיר הכבד מנסו ששילמו יהיו לעד חקוקים בעצמותיי. עם זאת, אסור לנו להרפות ואסור לנו לוותר. הרמטכ"ל הרצי הלוי אמר בין היתר בטקס, אהרון מסיים היום 38 שנות אחריות גדולה, 3 שנים של אחריות עצומה כראש אמ"ן. בתקופתך הישגים רבים וכישלון אחד צורב וקשה. יש כאלה שנכשלו ומבקרים כי הם יכולים. הם לא נכשלו כי הם מעולם לא עמדו במקום בו נושאים אחריות כבדה כל כך. בכנס הדמוקרטי הלאומי שנערך בשיקגו עמדו ג'ון פולין ורייצ'ל גולדברג פולין, אורח חטוף הירש גולדברג פולין, ונשאו נאום מרגש שגרם לכל הקהל להזיל דמעה. רייצ'ל אמו של הירש דיברה בכאב על בנה שנחטף על ידי חמאס ביום שמחת תורה. בעיניים דומות ובקול רועדת תיארה את הירש כאדם שמח ואהוב חיים שבסך הכל יצא לטיול תמים בדרום ישראל ונחטף לעזה. הדברים של ההורים נגעו ללבבות הנוכחים וסיפרו את סיפורם הכואב של כל 109 החטופים שנמצאים כעת בידי החמאס. מסר שאין בו פוליטיקה, רק אומניות כואבת. רייצ'ל פתחה את הנאום ואמרה, ברגע זה בני אדם יקרים מוחזקים על ידי חמאס בעזה. הם נוצריים, יהודים, מוסלמים, הינדים ובודהיסטים. הם אזרחי 23 מדינות שונות. הצעיר ביותר מבין החטופים הוא תינוק בן שנה, והמבוגר ביותר הוא סבא בן 86. בין החטופים ישנם 8 אזרחים אמריקנים, אחד מהם הוא בנינו היחיד. שמו הירש, הוא כמו סגנית הנשיא קמלה האריס, הירש נולד בהוקלנד שבקליפורניה. בשבעה באוקטובר הירש וחברו הטוב ענר הלכו לטיול בדרום ישראל, הלכו לחגוג את יום הולדתו של הירש, הוסיפה האם שתיארה כיצד בנה נחטף לעזה לאחר שנפצע בזרוע השמאלית. זה היה לפני 320 יום, כל אחד יכול לנסות ולדמיין את היגון והאיסורים שג'ון ואני וכל משפחות החטופים עוברים. אביו של הירש ג'ון אמר בנאום, זהו כנס פוליטי. החשבת בנינו היחיד וכל החטופים הנוספים הביתה אינה נושא פוליטי, זהו נושא הומניטרי. הוא הוסיף כי 8 החטופים האמריקאים מעודדים מכך שהמנהיגים הדמוקרטיים והרפובליקנים מפגינים את תמיכתם הדו-מפלגתית בשחרור החטופים שלנו, וציין כי הנשיא ביידן והסגנית הנשיא הרעיס פועלים ללא לאות למען הסכם לשחרור החטופים והפסקת האש שיחזיר את ילדינו. אמו של הירש סיכמה את הדברים, פנתה לבנה ואמרה, הירש, אם אתה שומע אותנו, אנחנו אוהבים אותך. תישאר חזק, תשרוד. הותר לפרסום היום כי המשטרה ושבק עצרו לפני חודש רופא מתמחה העובד במרכז הרפואי סורוקה בבאר שבע שנשבע אמונים לדאש וצרח תכנים קשים ברשת. כתב אישום מוגש נגדו, מיוחסות לו עבירות של פעילות ביטחונית וחברות בארגון טרור. על פי החקירה והפרטים שהותרו לפרסום, הרופא המתמחה מוחמד עזם, תושב באר שבע, הצטרף לארגון הטרור דאש כחבר תוך מתן שבועת אמונים לארגון. כמו כן ניתן כי לאחר המתקפה על העוטף וברקע מלחמת חרבות ברזל, החליט הנאשם להצטרף לארגון הטרור. במסגרת זו ביצע הנאשם שבועות אמונים לחליף החדש של הארגון. במקביל לכך שלח הנאשם לחבריו תיעודים של זוועות מהשבעה באוקטובר, כאשר נימת ההתכתבות שלו אינה נימה של צחוק ושמחה לידה של מדינת ישראל. רשת פוקס ניוז האמריקאי דיווחה כי המועמד העצמאי לנשיאות ארצות הברית, רוברט קנדי ג'וניור, אכן שוקל לפרוש מהמרוץ.
על פי הדיווח, קנדי הכחיש בתוקף את הידיעות שפורסמו בימים האחרונים. לפיו פנה למועמדת הדמוקרטית קמלה האריס וביקש תפקיד בממשלה הבאה תמורת הסרת מועמדותו לנשיאות. המועמדת מטעמו לתפקיד, סגנית הנשיא ניקול שאנן, אף הודיעה כי אם תתקבל החלטה מהסוג הזה, היא תקרא לתמוך במועמד הרפובליקני דונלד טראמפ. שאנן אישרה כי מתנהלים דיונים במטה לקראת פרישה אפשרית. לדבריה, לא באנו למרוץ כדי להיות תפורה. השקענו עשרות מיליוני דולרים כדי לנצח, אבל לא נותנים לנו סיכוי הוגן. דמוקרטים פגעו במסע הבחירות שלנו, שתלו מרגלים במטה שלנו, ואף פנו לבתי משפט במספר מדינות כדי שיאסור עלינו להתמודד. השבוע פרשת תקף, זמני כניסת ויציאת השבת. בירושלים כניסת השבת ב-6.38, יציאת השבת ב-7.50. תל אביב כניסת השבת ב-6.55, יציאת השבת ב-7.53. חיפה כניסת השבת 6.48, יציאת השבת 7.53. ובבאר שבע כניסת השבת ב-6.55 ויציאת השבת ב-7.51. עד כאן מהדורות החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראה אם ירצה השם ביום ראשון באותו מקום ובאותה שעה.